חדשות ספורט יום שבת, 14 בינואר. היום במחזור ה-18 בליגת העל שיתחיל היום שעה 18:15 בערב, שידור ספורט 1, מכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה בסמי עופר בחיפה. שבוע שעבר בגביע המדינה בכדורגל הדיחה מכבי פתח תקווה את מכבי חיפה אחרי שניצחה בחוץ מכבי פתח תקווה 2-0 את מכבי חיפה בסמי עופר, ומכבי פתח תקווה עלתה לשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל ומכבי חיפה הודחה. השנה בליגה במפגש בין מכבי פתח תקווה למכבי חיפה נפרדו הקבוצות בשוויון 2-2 בתאריך 26 בספטמבר 2016. למכבי פתח תקווה כבשו דור אלו ולירוי צעירי, למכבי חיפה כבשו רועי קעת ושובל גוזלן. שובל גוזלן כאמור ישבה בסוף המשחק. בסיום שוויון 2-2 השנה בליגה בין מכבי פתח תקווה למכבי חיפה. שנה שעברה במפגשי הליגה בין הקבוצות, במפגש הראשון מכבי פתח תקווה מול מכבי חיפה שוויון 1-1, בסיבוב השני במשחק הגומלין ניצחה מכבי חיפה 4-0 את מכבי פתח תקווה. אז היום שעה 18:15 בערב במחזור ה-18 שהתחיל היום שידור ספורט 1, מכבי חיפה בסמי עופר, מכבי חיפה בסמי עופר תארח את מכבי פתח תקווה. כדורגל, במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור ה-18 בליגת העל, מועדון ספורט אשדוד מול הפועל כפר סבא. כמו כן היום במשחקים נוספים שיהיו היום במחזור ה-18 בליגת העל, הפועל אשקלון תשחק היום במחזור ה-18 בליגת העל משחק חוץ מול הפועל רעננה. כמו כן היום במחזור ה-18 בליגת העל, הפועל באר שבע מול בני יהודה, שעה שמונה וחצי בערב, שידור ספורט אחד. מאור בוזגלו לא השתתף במשחק זה של הפועל באר שבע כי הוא הושעה עד יום ראשון כאמור. מחר יימשכו משחקי המחזור ה-18 בליגת העל במשחק בין ביתר ירושלים להפועל חיפה ובני סכנין לעירוני קריית שמונה. אלה משחקי המחר ביום ראשון בליגת העל מחזור 18. יום שני נעילת משחקי המחזור ה-18 בליגת העל בדרבי תל אביב הגדול במושבה בפתח תקווה, הפועל תל אביב מול מכבי תל אביב שעה 21:00 מושבה בפתח תקווה, יום שני הדרבי התל אביבי הגדול. כדורסל היום בליגה הישראלית בכדורסל עירוני נהריה מול מכבי אשדוד והפועל ירושלים מול גלבוע גליל. משחק זה ישודר בשעה 20:30 בערב, הפועל ירושלים מול גלבוע גליל שעה 20:30 בערב, שידור ספורט 5. אתמול ביורוליג הפסידה מכבי תל אביב בספרד הפסידה מכבי תל אביב 80-75 לריאל מדריד. 80-75 מכבי תל אביב הפסידה לריאל מדריד. בהרבה דקות מכבי תל אביב הובילה במשחק ושיחקה טוב, אבל בסיום היא הפסידה מכבי תל אביב בספרד לריאל מדריד 80-75. אני חוזר לתוצאה 80-75, וכעת מאזנה של מכבי תל אביב ביורוליג 6 ניצחונות מול 11 הפסדים. וכעת מאזנה של מכבי תל אביב ביורוליג 6 ניצחונות מול 11 הפסדים. נאחל למכבי תל אביב שתחזור בעזרת השם למסלול הניצחונות ביורוליג, ושבעזרת השם תצליח איכשהו לעלות לשלב הבא, לשלב רבע הגמר ביורוליג, למרות מצבה הלא טוב כרגע ביורוליג. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.